כל הרעש שפולקסווגן עושה פה מסביב בדוכן שלה, הקטנה הזאת היא המכונית הכי מעניינת. היא תוספת חדשה לצי הגדול מאוד של פולקסווגן בתערוכת פרנקפורט 2011. פולקסווגן, אפ! יש בה מספיק מקום לאנשים ממוצעי גובה, כמוני למשל, אני לא בטוח ששחקני כדורסל ייכנסו פה בהמוניהם. סך הכל היא נראית טוב, פולקסווגן אומרים שהמחיר יהיה תחרותי בארץ, אין לי מושג מה יהיה המחיר, אבל אם הוא יהיה תחרותי, יש לה מקום עכשיו, נישת המיני בארץ מתפתחת. וזו החיפושית היותר חדשה. כשפולקסווגן הוציאה את הביטל החדשה בזמנו, יש את ההיסטריה העולמית, אנשים התפוצצו עליה, נהרגו עליה, עמדו בתור לקנות אותה, היא נמכרה בשוק השחור. אני זוכר ששמתי עליה פעם ראשונה את היד, מה זה הייתי מבסוט. היה לה פה מבחינה קטנה עם פרח, ושעצרו אותי חתיכות ברחוב לשאול מה האוטו הזה, הייתי מוציא את הפרח, נותן להם והולך לקנות פרח חדש. והנה יצאה החדשה, אבל איפה הפרח? אין פה מבחינה לפרחים, וזה נורא חבל, אתם יודעים? מה שקרה בינתיים בשוק הרטרו, זה שיצאו פיאט 500 חדשה, ויצאה מיני חדשה, ויצאו... ובעצם, החיפושית החדשה נשארה מאחור. הקודמת, היא הייתה מין ורזיה מודרנית של חיפושית חדשה, למרות שהייתה מכונית די בינונית, היה בה המון קסם. המכונית הזאת, האמת שאני לא רואה את הקסם, אולי אתם כן. ואין את הפרח. כל כך חבל. פולקסווגן, תחזירו לי את הפרח. אתם כבר בטח לא זוכרים שפעם הייתה פרסומת, רנו טווינגו זה בינגו. כי לא מראים את הטווינגו לארץ כבר הרבה שנים, וזה די חבל. אבל האמת שגם בחוץ לארץ הטווינגו לא הייתה כזאת בינגו, הדור השני היה הרבה פחות יפה מהקודם, לא מצא חן בעיני אף אחד יותר מדי, וכמו שאמרו לי היום ברנו, הוא לא היה מספיק סקסי. אבל היום כשבאים מתחרים סקסיים יותר, רנו החליטה לרענן את הטווינגו שלה, וזאת התוצאה. מה שחשוב במכונית הזאת זה גם הפרצוף שלה. היא קיבלה פרצוף חדש, והפנים האלה יהיו הפנים של רנו בעתיד הקרוב. אנחנו נראה אותם עוד מעט בקליאו, ואנחנו נראה אותם בעוד מכוניות. הן לא תמיד יהיו זהות, אבל את האלמנט הזה אתם תוכלו לראות בהרבה הרבה דגמים. אז כדאי לכם לשים לב לטווינגו. בטח כשבגרסה הזאת, הגורדיני, היא אפילו קצת ספורטיבית עם פלפל.